ההפסד מתוק כל כך שאני מלקק את שפתיי. לי קוראים רועי צ'יקי ארד, שאלו אותי קודם כל שאני אדבר קצת על מניעים פסיכולוגיים, איך התחלתי לכתוב. אני חושב שזה לא כל כך מעניין היום בשירה. השאלה היום היא, מה אפשר לעשות עם שירה? ואני חושב שדווקא המצב הנוכחי של השירה כדבר זנוח, בלי כסף, הוא יתרון. שירה יכולה להיות משהו שהוא כמו כלי מלחמה, כמו סכין או כמו אבן, ולא... כמשהו שיכול להילחם בתרבות ההון הישראלית, בהשתלטות של ההון על כל התחומים, מעין מדיום תקשורתי. ולא משהו שהוא יותר פסיכולוגי או יותר אומנותי. זה אני המאמין שלי בתחום השירה. אני יכול לספר מבחינה הזאת על האירוע הראשון של גרילה תרבות שעשינו ב-Coffee to Go ברמת אביב, שהמלצריות שבתו. אז באנו הרבה משוררים וקראנו שירה כי תבעו אותם, אני חושב, על כמה מיליוני שקלים, את המלצריות המסכנות. ויום אחרי, החברה הגדולה שהעסיקה אותם, חברה של מיליארדים, נכנעה לדרישות שלהם. יכול להיות שזה לא קשור אלינו, אבל הבנתי שאתה יכול לעשות שימוש בשירה שהוא מעבר להקראה בחוג מצומצם, בספרייה קטנה. אני מתעניין בכתיבה ובשירה במקום שבו נגמרת השירה ומתחיל העולם. גם בשירה על העולם ובשירה שגם משפיעה על העולם. שירה שקיימת בתוך העולם. פחות שירה שקיימת בתוך הנפש, פחות חיפוש של העמקה, של הטעמי הרבה פעמים פיקטיבית, פחות דיבור אומנותי שהיום לפעמים חוזר, ששירה, הצד האומנותי שלה. אני מתייחס לשירה כאל משהו ש... שהוא כמו צעקה יותר, או כמו אדם שמכה בסיר ברחוב, ופחות כאומנות. אני רוצה לקרוא את השיר "הוא הצפון" מתוך כתב העת "מעיין". אני מקנה באלה שליבם שבור. אני מקנה בשובטים, בנכשלים להתאבד הממתינים בחדרי מיון לאחות מגובסים, במלאכים שהפכו גננים, בטסות הגנובות מול אטליז. אני מקנה ברצועת האסטרואידים, בתולעת המוצאת לגרגר, בצועת כוכב ריאליטי שנשכח מלב, בשריקת פועל הבניין שקפאה בבניין משרדים, בפירסינג שמסתירה שומרת הקריה, באות שנשרה משם מלון שני כוכבים בעיר חוף, במכוון הפסנתרים המעונב שאשתו נרצחה על ידי מאהב, כשהגעתי הוא בדיוק יצא באיטיות מבית הקפה בעיר הספר. אני מקנה ברוני סגמן שיודע להקפיץ כסף מהפופיק, ובמלחמתו להיות עירום מול הפקחים, פעם הסתתר מאחורי פח, וכשהגיעו הפקחים זרק אליהם את הפח וברח עירום אל החופש. אני מקנה בסבתות יפות, במי שנאבק כנגד כל הסיכויים ומפסיד, במנצח שאחרים יקנו, מקנה בכיסות החוף, אם לא אמרתי קודם, לא! מקנה באיש עם הפאוט שלוקח את הכסף על הכיסאות, לא! מקנה במשורר הנוהג, במי שארגן את המסיבה הזו, אני לא מקנה. לא מקנה באשת המיליונר שממשיכה לעבוד כאחד האדם ואומרת תודה בנימוס לאנשי השירות. לא מקנה בילד עם מטפחת ובשתיקות הבד שלו. אמרתי שאני מקנה בכיסות החוף. טוב להם, טוב להם, טוב להם, טוב להם להיות פתוחים בשמש. אבל בשעות הערב מניחים אותם זה, על זה, על זה, על זה. ואז זוגות רוסים מטפסים עם וודקה רדבול. הם דיברו עד עכשיו, אבל עכשיו שקט. הבחורה מגולחת, והבחור מכניס ליד מתחת לחולצה. אני מקנה בשניהם. חולצות זה נושא לשיר נוסף. אני מקנה בפליט המצליח לגנוב את הגבול, בעובד מאוגד היוצא לפנסיה אל הנכדים, בבדחנים. אני מקנה בכם כל כך, אתם צריכים לזכור בדיחות ולא לגלות את הסוף. מקנה ברואי החשבון הנחמד, האוהב נייר בגודל מסוים. אין מה לקנה בראשונים, ועוד פחות בשניים, גם האחרונים מצבם לא נעים. אני מקנה בשלישיים, בנשים אחרי גירושין, בדתיים צעירים, בנשים שהגדילו חזה, בכל אדם שלובש כותונת.
הבחורה היפה עזבה. ישבתי כמה שולחנות ממנה, ואני מביט במתרחקת. אני מקנה בך, הצופה או הצופה. השיר עומד להיגמר. אם תעצמו את העיניים, הוא ייעלם, ותראו מגבת על כיסא פלסטיק בחדר עץ, וברז מטפטף של חופשה זולה בצפון. הו הצפון, הו הצפון, הו הצפון.